שלום רב, שמי ליאת באר כהן ואני עורכת דין. אנחנו נדון בסרטון הזה על השלכות שיכולות לנבוע מעריכת שימוע שלא כדין או אי עריכת שימוע בכלל לעובד לפני הפסקת ההעסקה שלו או העברת תפקיד או שינוי תנאי העסקה שהם בגדר של הרעת תנאים. בית הדין לעבודה הכתיב לנו לערוך שימוע לפי כללים מאוד מאוד פשוטים וברורים. אחד מהם זה הזמנה לשימוע בכתב. אם אנחנו לא נזמין עובד בכתב ואנחנו נזמין אותו בעל פה באיזושהי שיחת טלפון, אנחנו למעשה פוגמים בהליך השימוע. ולמה? מכיוון שבית הדין הארצי לעבודה הורה להעביר בכתב בצורה מסודרת לעובד את כל הסיבות שבגינן אנחנו שוקלים לפטר אותו. אם אנחנו נעשה את זה בעל פה, אמנם בהליך דיוני בבית המשפט ובהליך של הוכחות, ייתכן שאנחנו נוכל להוכיח שאנחנו הבהרנו לו על מה אנחנו מזמנים אותו, בגין מה השימוע, אבל ייתכן שלא, ומעבר לכך עלויות של הליך משפטי הן עלויות גבוהות מאוד, ויש להימנע מזה. בנוסף לכך, עריכת שימוע צריכה להיות, כמו שבנפש חפצה ובתום לב, כמו שבית הדין מדגיש באופן קבוע, מה שאומר שעובד נכנס, אנחנו מקשיבים לו, אנחנו עורכים פרוטוקול. אם לא נערוך פרוטוקול, נגיע למצב שבסיום ההליך של השימוע, עובד יוכל לטעון שהוא אמר דברים אחרים במהלך השימוע, מעסיק יוכל לטעון שהוא אמר דברים שונים במהלך השימוע, ואנחנו נגיע לסכסוך משפטי. אני חוזרת שוב, ייתכן שבית הדין יקבל שברמה המהותית יתבצע שימוע כדין, אבל ברמה הפרוצדורלית הייתה איזושהי בעיה. ועם זאת, הליך משפטי כשלעצמו, כמו שאמרתי, הוא הליך ארוך, יקר ומיותר. מעבר לזה, אנחנו אמורים למסור את הפרוטוקול לעובד בסוף השימוע, כדי שגם לא יהיה עותק מהדברים שנאמרו, שהוא אמר, שאמר הממונה עליו, או כל אחד אחר שהיה נוכח בשימוע. ההשלכות של אי עריכת שימוע כדין הן השלכות של פיצויים. יש לשלם פיצויים עונשיים לעובד, שהן נעות בין משכורת אחת לעד 12 משכורות של עובד. זה פיצוי גבוה מאוד. הספקטרום נע למעשה על רמת הבעיה שהייתה בעת ההיפרדות של הצדדים. זאת אומרת, אם העובד עבד 10 שנים וההיפרדות בין הצדדים הייתה שלא כדין, סביר להניח שהוא יקבל פיצוי יותר גבוה מעובד שעבד חודשיים או 3 וההיפרדות של הצדדים הייתה בהליך שימוע לא תקין. מעבר לזה יש לבדוק את רמת אי תקינותו של הליך השימוע, על מה אנחנו מדברים, האם ההליך שימוע בוצע ברמה המהותית נכון והיה רק פגמים פרוצדורליים, או האם הוא ברמה המהותית בית הדין התרשם שהמעסיק לא שמע את העובד בתום לב ובנפש חפצה. כמובן שהפיצוי יהיה הרבה יותר גבוה במקרה הזה. לכן אני ממליצה להיצמד לכללים של בית הדין, ולא בגלל שהפרוצדורה היא חשובה, אלא כי כללי בית הדין מנסים להעביר לנו איזשהו מסר שאנחנו צריכים לנסות להבין גם את הצד השני לפני שאנחנו נפרדים או לפני שאנחנו משנים. והרבה פעמים בשימועים עולים דברים רבים שלא ידע הממונה או שלא ידע המנכ"ל או שלא ידע המעסיק, ובכך יכולים להימנע פיטורים. אני ממליצה לכן להיצמד לכללי בית המשפט, בית הדין הארצי לעבודה, ולערוך שימועים כדין. אני מודה לכם על ההקשבה ואנחנו נתראה בסרטון הבא.